שלום לכולם. פנו אליי מספר אנשים בשאלה קצת ברורה, אבל בכל זאת אני אסביר מה ההבדל בין ג'ויסטיק 4 כיוונים לבין 8 כיוונים. אז אם אתה הולך לבנות מכונה ולשים בה משחקים בעיקר ורטיקליים וישנים, כמו דונקינג קונג, פאקמן, גלה גלה, עדיף ללכת על ג'ויסטיק של 4 כיוונים, שזה למטה למעלה, ימינה שמאלה. בלי אלכסון, פשוט הוא מותאם יותר טוב למשחק, הוא מגיב יותר טוב ולא נתקע כמו בג'ויסטיק של 8 כיוונים. זה לא משנה אגב איזה ג'ויסטיק תבחרו, מאיזה איכות או מאיזה חברה, פשוט ג'ויסטיק של 4 כיוונים הוא מותאם יותר טוב למשחקים האלה. ג'ויסטיק של, זה ג'ויסטיק של אולטימארק שהוא 8 כיוונים, ויש לו פה איזה ליפט כזה, מנוף, שהוא נותן לך אופציה להפוך אותו גם ל-4 כיוונים, וזה ההבדל ביניהם, שפה יש למעלה למטה וכל האלכסונים לכל הכיוונים, ואיתו אפשר לשחק מן הסתם סטריט פייטר, מוטל קומבט, וונדר בוי, עוד כל הפיינל פייט, כל הרשימה, כל המשחק, רוב המשחקים. זהו, זה כל ההבדל.